טוב, סייעתא דשמיא, רבותיי, אנחנו מדברים כעת מהלכות שבת. אני עוד פעם חוזר, מי שרוצה שנעשה דברי נשמת מישהו מהמשפחה, יעלות מול אשר, ניתן את המספר שלו, לא פה, שיעלו מולי בפרטי. מחילה מכבודכם, תעלו מולי בפרטי 050-594-5500, ניתן לכם את המספר של אשר, אני לא יודע אותו עכשיו בעל פה, ולא יכול להסתכל. אז מי ש... רוצה לדעת נשמת, היה אתמול מי שנתנה לנו משהו בן זוהרה, עשינו עליו קדיש, עשינו עליו הכל, שיעור, קדיש, המרחים מרחוס ורחים מהנפש ורחמות שמה של... ושכחו את זה כנראה בתוך השקית של ה... היה כאן השכרה של איזה כמה אנשים, סגרו את השקית ושמו אותו בפח, כנראה גם את הפתק הזה, עם כמה שמות, לא רק... אז אני, מה שנשאר לי זה הפתק הזה, ו... אנחנו נגיד ככה, קודם כל לרפואת מיכאל פרץ בן ויקטוריה ושיהיה בריא בעזרת השם ברמה חברה וסגידה הוא השמה שלי, אז הוא מתוק מדבש, הוא ואשר, אבל שניהם צדיקים גדולים, אז שיהיה בריא, אני צריך אותו, גם אם לא צריך אותו שיהיה בריא, ובעזרת השם שרונית בת יהודית שתזכה לבן זכר השנה בעזרת השם, בזכות השיעור והלימוד. ואליהו, עכשיו נמשיך איזה זה, רפואה. ורפאל אל בן מתי מטילדה, חיים נחמיה בן יהודית ויהודית בת סוזן. טוב, לעילו נשמת אליהו לבוגן בן אולגה, מזל בתיה ואליזה בת מזל ואליזה בת צלחה. וחסיבה בת פירחה. מאיר חי בן שושנה ואליהו בן חנה. אז אלה וכל אלה שאין מי שיגיד עליהם קדיש או שיעור. טוב, רבותיי, הלכות שבת, מחילה על העיכוב. כשמדליקים את הפתילה, כן, כשמדליקים את הפתילה, אמרנו את זה לפני כן? לא אמרנו, סליחה, לפני כן. טוב שהאיש יעסוק בהכנת הנרות בפנו, בפמות או בנתינת השמן. והפתילות, כן, בכוסיות, כן, שישים את השמן, ישים את הפתילות. ישים מה שצריך, כן? זה תיקון לחטא העגל, כדאי מאוד. והרב מרדכי נוהג ככה, רבנו עובדיה יוסף, רבנו הארי, רבנו הבן איש חי, מי שרוצה להסתכל, הרבן איש חי הוא מביא את זה בן איש חי, זה שנה ב' אם אני טועה, פרשת, אתה זוכר? אתה לא זוכר, פרשת נוח, סעיף ו' שם הוא מביא שעסוקה. אז כדאי מאוד, גם על פי הקבלה, גם כדאי מאוד. חוץ מזה, האישה רואה שמשתתפים איתה במצווה, היא שמחה, הנה בעלי מכין לי את הכל. יש בזה גם איזו התקשרות וחיבור. על כל פנים, טוב לעשות את זה, כדאי לעשות, אנחנו כל שבת עושים, חיים את הנרות, אז זה הדרך. טוב, כשמדליקים את הפתילה, רבותיי, יש כאלה שמדליקים ועוזבים. זה לא טוב, לא טוב, צריך להיות רוב פתילה, אני אסביר. האישה באה אומרת, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם. נו, להדליק נר של שבת, ואז היא מדליקה, זה ספרדיות, אשכנזיות הפוך, מדליקות ואחרי זה מאוחר. אז זה יותר פחות בעיה, אבל לספרדיות, ברוך אתה, מדליקות. ועוזבות, לא טוב, מדליקות, רואה שרוב הפתילה, אם הפתילה היא גודל כזה, רוב הפתילה נדלקה. כן, צריך שרוב הפתילה תדלק. ואז כשמצרים את היד, הפתילה כבר נראית יפה, וככה צריך להיות. טוב. צריך לדעת, אישה לא תעשה עם הגפור, היא מקצרת את ימיה. מה תעשה? תנענע. כל כיבוי של אש. זה לא סתם, יש עניין סיגולי בזה, שלא לכבות האש ברוב פיו. לכן בסיום ההדלקה, לא, רק ינענעו. מה יעשו, אתה שואל, יפה. היום מסכנים הילדים, נותנים להם לעשות רוח על העוגה, עם נרות. גרוע מאוד. אז הם יכולים למחוא כפיים ויחבו, מה טוב, אבל לא ברוח, זה מקצר את ימיו של האדם. אז מה עשית בזה? כל שנה אתה עושה לא לקצר עוד? לא טוב. מה יעשו רבותיי יקרים, מתוקים? ידלקו, יקנו, ככה אני תמיד מציע לאנשים, לקנות את הזה שעושה אש, כזה ניצוצות כאלה. זיקוקים זה נקרא, כן? נכון? זיקוקים. זה הדבר הטוב, הטוב ביותר. טוב, לגבי אישה נשואה. כשיוצאת חוץ לביתה, אין לי מה לדבר. משישה יוצאת, מחילה מכבודכם, אתם יודעים שאני אוהב את כל עם ישראל, זה רק אני רוצה ללמד. מי ש...
לא יכולה, אני אתפלל עליה שתוכל, אבל מי שיכולה, צריכה לדעת שיוצאת החוצה ביתה, השיער שלה, זה נקרא שיער, אישה, שיער באישה ערווה. בשמיים ככה רואים את זה. אישה שולכת בכיסוי ראש, אני לא בא חס חיילה עכשיו, אני לא בא לקטרג, אני רוצה ללמד, שבעתיד, מי שלא יכולה, תפלל על זה, מה? תפלל, כל מצא. לשים כובע, צריך אחד אמר לי, אני שם כובע, הוא נמצא בגוש עציון, שמתי כובע, אני אתלבש כמוך הרב, פחדתי שיצחקו עליי, התפעלתי על זה איזה חצי שעה לפני שנכנסתי לבית כנסת. לא צחקו עליו. כולם אמרו לו, אשריך, כל הכבוד. אבל אישה שיוצאת חוץ לביתה, אז גם אישה צריכה להתפעל כיסוי ראש, רבון שלא נתן לי דעת, לשים כיסוי ראש, אני לא יודעת למה צריכה לשים כיסוי ראש. וגם אם את לא יודעת, עדיף לשים גם בלי לדעת. כי אם חכמים רואים ששיער בי הרבה אישה, בשמיים רואים אישה, אני לא רוצה להגיד איך, אבל זה דין מאוד קשה. אז צריך לדעת. על פי הקבלה, יש דברים איומים על זה. לא, אני לא רוצה להגיד, אני רוצה להפחיד, אז אני לא אומר את זה פה. לא אומר, במיוחד שכאן יש שיעור הגברים, יש גם נשים שם. לא רוצה להגיד. אני מי שרוצה, אני אגיד לו פרטי. לא רוצה ליד כל המסע, מסכנים, אנשים שכאלה חילונים, אמרו לי בחילונים מלאס וגאס שהם רואים את השיעור הזה. לא רוצה להפחיד אותם. אבל צריך להתפלל שהשם יאיר לשים כיסוי ראש. ממש, יאיר לבן אדם. זה מצווה גדולה. אז זה לדעת, זה מן התורה. כיסוי ראש זה מן התורה, שתדעו, מכל מקום, בבית שלה היא לא חייבת. היא לא חייבת לחסות את הראש. אלה שמתחילות את הדרך שם שקשה להם לחסות ראשם, כן, יכולות להקל בבית. בבית בלבד אבל. אבל, אם יש אנשים זרים כמובן, חייבים לחסות את הראש. חייבים. בזוהר הקדוש, נכון, הוא אומר שחייבים גם בבית לשים כיסוי ראש, והוא גם מפליג בשפחה של אישה, שכן, כתוב שהתקיים בה הפסוק, בניח כשתילה זיתים, מסביב לשולחנך, וכו' וכו', והקדוש ברוך הוא מתכלס בה, ומתפאר בה, תראו את הבת שלי, שמה כיסוי ראש, בחום הזה, בכל, לא רוצה, לא אכפת לה מה יופי עכשיו. מה יופי, עוד איזה אחד יסתכל עלייך כאחד בדמיונות. נראה, הסתכל עליי, הוא הסתכל עליי, הוא הסתכל עליי. ואם הגיעו למעשה, לך תחפר עכשיו על דבר כזה. וואי, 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 סיפר לי איזה מסכן אחד עובד בביטוח לאומי. אני לא יודע מה להגיד לו. הרב, נפלתי עם אישה נשואה כבר כמה פעמים. נסעתי לאומה, נשבעתי על קברות של ציון הקדוש, שאני לא, ורבנו אומר בלבד שלא יחזור לעשות שוב. וחזרתי עוד פעם לסורים איתו אישה, ואל תשאל. אמרתי לו, תשמע טוב, אתה מתקשר אליי, אתה רוצה לצחוק עליי, אתה לא רוצה במי, אני צריך על רבנו ולא, אז מה יעזור? אני מציע לך ככה, או שתעזוב את העבודה, או שתגיד שיעבירו אותך מחלקה, ולא תראו אותה לעולם. לא בית או בניין, בבניין אחר, אתה בירושלים, אתה ביפו, בתל אביב. אם לא, תעזוב את העבודה. הוא באמת שמע לי, עזב את העבודה. ברוך השם. היום הוא תלמיד, תלמיד ברוך השם שאשרה וטוב לו, ברוך השם בלי נפילות, הוא כבר מתחיל גדל פאות, יש לו כובע, זקן, פאות, כמו צריך, צריך לפי ה... אז לא שחייבים, לא חייבים ככל הדבר, העיקר שהוא הפסיק עם המעשה, שומר שבת, מתחיל ללמוד, לומד שעתיים בכולל, ברוך השם, אחרי העבודה כמה, הוא עובד. דרך אגב, החזירו אותו למשרה יותר גבוהה עכשיו, רוצים, אבל לא באותו מקום, מקום אחר, אז כנראה יעבור עיר בעזרת השם, פרד ממנו ביפה ולשלום, חשוב הפרנסה. אז צריך להיזהר, חסות את הראש, הכל פנים, מה, לא על זה באתי לדבר, כשאישה מברכת, כל ברכה שהיא, לפי דעת מרן הרב יוסף, חייבת לחסות את ראשה. ברכת על תפוח, אני לא רוצה בבית לשים כיסוי ראש, אין בעיה, יש ילדים קטנים גם, אין בעיה, לא גדולים. חברים שלהם לא באים כל רגע, כל חמש דקות, אף אחד לא רואה אותי, שמה כיסוי ראש, חייבת. עכשיו צריכה לדעת, גם אם היא לבד בבית, לפי דעת מרן הרב יוסף, חייבת לחסות את הראש. לכן, אם היא הולכת בגיל ראש, ואת הדלקת נרות, חייבת לחסות את הראש. מברכת על תפוח, חייבת לחסות את הראש. למה? כי ברגע שהיא חסות את הראש, אז אני עוד פעם לא נכנס לסוד. לא נכנס לסוד, אבל צריכה לחסות את הראש. טוב, אז אני מאחל לכל בנות ישראל. שישימו כיסוי ראש, אתם שואלים על פאה, הרבי מלובביץ' יתיר, מי שחסיד מחסיד של מלובביץ'? בסדר, מה אתם אומרים? אני לא אריף בין, אני לא אכנס בין גדולי ישראל. הרב עוד יוסף אומר, ישים רק כיסוי ראש, הוא אומר, ישים פאה,
אנחנו הולכים לפי דעת מרן הרב עובדיה יוסף, חייבת בכיסוי ראש רגיל. אשרינו וטוב לנו. חזק וברוך.